שושו, תעשה שלום. לא, אל תעשה שלום. תעשה. היא לא נוסעת 400 קמ"ש. הוא חולה, אז מה? הוא רוכב מבוסטון. תחזיק חזק, טוב לי? איזה כיף. אתה רוצה שאני אקנה לך סוס? אתה רוצה לוידאו? טוב. תעשה שלום לאמיתי. הנה רותם. האיש. עכשיו אני הולכת עכשיו. בסדר, לכי. היי! עמית! איפה עמית? תעשה פרסיקה? נכון! הנה עמית עושה קקי. לא תראה? תעשה עמית, מה זה קרה לך אתה? הופה, נועם, תעשה שלום! שלום נוני! כיף לך? נועמיקו, כיף לך? תסתכל אבא. זה כמו של נועם. נכון, כמו של נועם, הנה הסוס. ממש. רותם נהיה בובה בנאי. אתה מכיר את בובה בנאי? איזה כיף לנוני. כמה סיבובים כאלה זה סיבוב? כמה סיבובים כאלה זה סיבוב? זהו, עד עכשיו. נועם, תראה? סליחה.